אז היום אני אספר לך על טייסת הקרב היהודייה שבתא הטייס שלה תמיד היה זר פרחים טרי. זר פרחים טרי? זר פרחים טרי. נו, מה עם הפתיח? אז היום אני אספר לך על לידיה ליטבק. יופי, תשמור על ההתלהבות הזאת, יופי. טוב, ליטבק נולדה במוסקבה בשנת 1921 למשפחה יהודית שמוצאה מליטא, אוקראינה. בקיצור, רוסים. לידיה לילצ'קה, היום סיים בית ספר יסודי. מהיום את אישה. מחר אני אלמד אותך להכין דברים במיונז. ממצ'קה, אני לא רוצה. אז מה את רוצה? אני רוצה ללמוד תעופה, פאפה. Что такое תעופה? עם סיום לימודי בית הספר היסודי, החלה לידיה ללמוד תעופה בבית ספר לטיסה. דוברה אוטרה. היום נלמד איך להטיס מטוס. פילקה מגסיניה, אנה מינה מיניה. את טיסת הסולו הראשונה שלה עשתה כבר בגיל 15. שנה מאוחר יותר, אביה הוכרז כאויב מדינה ונלקח לגולאג. Что такое גולאג? שאלה המחנות של סטלין. Папа Литбак, что? уедем Медина, пошли гулять. что אויב מדינה? אך למרות זאת, עם הצטרפותה של ברית המועצות למלחמת העולם השנייה, מלחמה. מבקשת לידיה להצטרף לשורות חיל האוויר של הצבא האדום. עד 1941 שירתה לידיה כטייסת ביחידה נשית בלבד, וב-1942 נבחרה לידיה ליחידה קרבית, שהייתה גברית לחלוטין עד אותו יום. אוי, извините. 3 ימים בלבד לאחר הגעתה ליחידה, מוצאת את עצמה לידיה בקרב אווירי מול מטוס קרב גרמני. בתא הטייס ישב לא אחר ממאייר, אלוף הפלות גרמני מפורסם שעמדו לזכותו 11 הפלות של מטוסים סובייטיים עד אותו יום. מאייר האייס, שזכה 3 פעמים בעיטור הגבורה, מצא את עצמו וכך הפכה לידיה ליטבק להיות האישה הטייסת הראשונה בהיסטוריה שהפילה מטוס אויב בקרב אווירי. לידיה, כל הכבוד. דבר איקס. בניגוד לטייסים שנהגו לסמן איקס על מטוסם לאחר כל הפלה, עקב אהבתה לפרחים בחרה לידיה להחליף את ה-X בציור של חבצלת לבנה. במשך כמעט שנה לידיה צוברת 12 הפלות ודאיות, ויש שאומרים כי המספר האמיתי גדול בהרבה. מוענקים לה עוד ועוד עיטורים, והשמועה על הטייסת המוכשרת פשטה ברחבי הצבא הגרמני, מה שהפך את המטוס עם פרחי החבצלות ליד מבוקש לחיסול אצל הגרמנים, למרות שהגרמנים זיהו בטעות את הפרח כשושנה במקום חבצלת. אבל לא משנה, בכל זה כשהיא רק בת 21. לידיה צברה... סבא, אתה רוצה כוס מים? אפשר כוס מים פה? נטשה, תדאגי לו לטאצ'אפ, גם נראה לי הוא מזיע. רואים שאני מזיע? וואי. אני בסדר, אתה, שלום, אוי, משהו, תודה. איזה כיף לראות אותך, באמת. משהו. רואים שאני מזיע? לא, ממש בקטן. זה בגללך. אני בסדר. תגידי, מה, איך בבית? בסדר. איך בעלך? מה, עם הילדים? כן, בבית. כל הכבוד לא תאמיני לי, אבל הוא יודע שהוא זכה. הוא זכה. 3, 2, 1, טוב, חזרנו. איפה היינו? אז מה חסר לנו בשביל שהסיפור יהיה מושלם? מה? אהבה. נו, סבא! מפקדה של לידיה, קפטן אלכסיי סולומטין, שהיה אלוף הפלות בעצמו. האהבה פרחה והיו אף שמועות על אירוסין. בכל מקרה הוא נהרג זמן קצר לאחר מכן בתאונת אימונים. ב-1 לאוגוסט 1943 יצאה לידיה מבסיסה סמוך לעיר קרסנלוד שבאוקראינה לטיסתה האחרונה. לפתע הועברה ההודעה בקשר הגרמני כי זוהה מטוסה עטור החבצלות. מטוס עטור שושנים! מטוס עטור שושנים!
הטייסים הגרמנים עזבו את משימתם והרכיבו מבנה של 8 מטוסי מסרשמיט סביב לידיה. בבריחה מהירה כל המבנה החל דולק אחריה. מטוסה של לידיה נעלם מעל הכפר האוקראיני דמיטרבקה, אך לא נראה פיצוץ ולא נמצאו שרידי מטוסה או גופתה. מה, היא מתה? מה אתה חושב? שלא. היא לא מתה. אתה טועה, היא מתה. האמת שהיא מתה. זה הגיוני שתחשוב ככה כי אתה ילד, אבל היא מתה. אמנם לקח זמן עד שמצאו את הגופה שלה, ואז חשבו שהיא נפלה בשבי, ובסוף מצאו שהיא כן מתה. אז גם נתנו לה איתור כבוד אחרי עוד איזה 20 שנה. אתה מבין? בגלל החבצלות של השנים האלה, אז זיהו אותה והיא מתה. סיפור יפה, נכון? טוב. לילה טוב. יש לנו את זה? קוראים לי בשכונה מלכת השושן